האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. 6 במאי 2023 יירשם בהיסטוריה כיום ההכתרה בלונדון של המלך צ'ארלס השלישי והמלכה קמילה. עיר בירתה של בריטניה נערכה באינטנסיביות לאורך השבוע כולו לטקסים של יום שבת, בהם צפו עשרות מיליוני אנשים ברחבי העולם. אפילו בני משפחת המלוכה הבריטית השתתפו בחזרה במנזר ווסטמינסטר. מאות ראשי מדינות, כולל נשיא רומניה קלאוס יוהניס, מלכים ומלכות מכל רחבי העולם, הודיעו על השתתפותם בחגיגה המאובטחת במגוון של אמצעי אבטחה מיוחדים. נציגי משפחת המלוכה של רומניה, האפוטרופסית של הכתר מרגרטה והנסיך בן הזוג רדו, הגיעו ביום חמישי בערב ללונדון לטקסי ההכתרה. לפי בית המלוכה, ב-157 שנות קיומה של משפחת המלוכה של רומניה, הקשר עם משפחת המלוכה של בריטניה היה קבוע, מבוסס על הערצה, חיבה וכבוד, הן במימד הרשמי והן במימד המשפחתי. זהו אירוע הפאר השלישי בבריטניה בתוך פחות משנה, לאחר יובל הפלטינה של המלכה אליזבת השנייה ביוני האחרון, ולאחריו בספטמבר הלוויית הריבון. הכתרת המלך צ'ארלס השלישי בשבת נועדה לציין את השלטון החדש שהחל למעשה מיד לאחר מות אמו. הנציבות האירופית תמצא ביום שלישי צעדי מניעה חריגים וזמניים בנוגע ליבוא מוצרים חקלאיים מאוקראינה. ליתר דיוק, עד 5 ביוני, חיטה, תירס, לפתית וזרעי חמניות מאוקראינה יוכלו להמשיך לנוע בחופשיות בכל המדינות החברות באיחוד האירופי, למעט רומניה, בולגריה, הונגריה, פולין וסלובקיה. דרכן המוצרים יכולים רק לעבור. הצעדים הללו הושלמו על ידי חבילה שנייה של סיוע כספי לחקלאים בחמשת המדינות שנפגעו קשה מיבוא פטור ממכס של תבואה זולה מאוקראינה. רומניה תקבל כמעט 30 מיליון יורו, שמתווספים ל-10 מיליון נוספים שאושרו על ידי הנציבות האירופית. ובנוסף השבוע, ממשלת רומניה אישרה את תשלום הוצאות המגורים בשלושת החודשים הראשונים של השנה לפליטים מאוקראינה. אלה מסתכמים במעל ל-100 מיליון יורו וישולמו במלואם מתקציב המדינה, ולאחר מכן התווספו כספים מהאיחוד האירופי בקיץ. יותר מ-4 מיליון אוקראינים עברו דרך רומניה מאז תחילת התוקפנות הצבאית הרוסית, וכמעט 100 אלף נותרו בשטח המדינה. הבנק המרכזי של רומניה צבר בסוף החודש העבר עתודות מתח סי של למעלה מ-53 מיליארד יורו, כך הוכרז השבוע בבוקרסט. בהשוואה למרץ, הגידול הוא בסך 112 מיליון יורו. רמת עתודת הזהב נותרה על 103.6 מיליון יורו, כך שהעתודות הבינלאומיות של רומניה, מטבע וגם זהב, מתקרבות לשווי של 60 מיליארד יורו, סי בתולדות רומניה. האנליסטים הכלכליים סבורים כי מקורה של מגמת הצמיחה הוא בעיקר הזרמת כספים אירופיים, ומשמעות הדבר היא שהכספים האירופיים אינם נצרכים במשק. כמו כן, עתודת מטבע חוץ גדולה מעניקה ביטחון למשקיעים. ב-2 במאי החלה תוכנית הבית הירוק הפוטו-וולטאי 2023 ברומניה. השלב הראשון מיועד להירשמות לתוכנית עבור החברות והמתקינים המתקינים מערכות אנרגיה ירוקה אלטרנטיביות מסוג זה. בהמשך התחילו ההליכים גם עבור אנשים שירצו לקבל מענק של עד ל-20 אלף לי, כ-4,000 יורו, מהמדינה עבור התקנת פאנלים פוטו-וולטאיים בהספק של לפחות 3 קילוואט שעה. התקציב המוקצה הוא 2 מיליארד לי, 500 מיליון יורו, סכום הדרוש ל-100 אלף מוטבים. באמצעות התקנת המערכות הפוטו-וולטאיות, מי שירצה יוכל לחסות את דרישות הצריכה שלו, אך גם לספק עודפי אנרגיה לרשת הארצית. מאות אלפי תושבי רומניה בחרו עבור מיני חופשת ה-1 במאי את חוף הים השחור, דלתת הדנובה, אתרי הנופש בהרים או האזורים הירוקים שטובים בדיוק לפיקניק עם המשפחה המורחבת. עם זאת, חוף הים היה ללא ספק האטרקציה העיקרית. פסטיבלי מוזיקה והמסיבות באוויר הפתוח, רבים מאוד במספרם, נמשכו בשרשרת. עם זאת, אלה הוצללו על ידי מכירה וצריכה של סמים וחומרים אסורים, מה שהעסיק את המשטרה. יתרה מכך, מספר אנשים, אזרחים זרים, שהוסמו במעצר מונע, הואשמו בסחר בסמים מסוכנים. הוחרמו יותר משני קילוגרמים של סמים מסוכנים וסכומי כסף גדולים.
ההעפלה לאליפות אירופה תהווה התחלה חדשה עבור כדוריד הגברים הרומני, אמר נשיא התאחדות הכדוריד הרומנית קונסטנטין דין, לאחר שהנבחרת הלאומית העפילה לאליפות אירופה EHF יורו 2024, מה שלא קרה מאז 1996. ההעפלה עצמה מהווה הישג, והעובדה שהיא מגיעה אחרי 28 שנים מקנה לה עוד יותר משקל. רומניה יצגה בכדוריד כוח אירופי ועולמי, אך ההיסטוריה מחייבת זאת, אמר קונסטנטין דין. הגרלת קבוצות אליפות אירופה תתקיים ב-10 במאי. התחרות בשנה הבאה תתקיים בגרמניה בין 10 ל-28 בינואר.